נשארים בתקופת הקיץ שרוויה במלכודות צרכניות, הקניונים הממוזגים, עונת הסיילים, הפעילויות עם הילדים בחופש הגדול, כל אלו דורשים גם מהצרכן הנבון ביותר להישאר עם יד על הדופק, בדיוק כמו שדיברנו מקודם, זה נשמע לפעמים כמו משימה בלתי אפשרית, אבל איך בכל זאת אפשר לשרוד את החופש הגדול מבחינה כלכלית? שי אבו, יושב ראש איגוד יועצים ומאמנים לכלכלת המשפחה, לילה טוב. לילה טוב. מה אתה אומר על זה, על הנתונים האלו? קודם כל יש ביטוי, שיר כזה שאומרים, הכל הכל אני יכול בחופש הגדול. כן. אז זהו, קודם כל זה לא, לא ניתן, לא הכל יכולים. לא הכל. לא הכל יכולים בחופש הגדול. המסר הזה קודם כל צריך להיות מועבר, קודם כל גם להורים, אבל גם לא פחות לילדים. וזה בא לידי ביטוי בפעילות שבה אנחנו רוצים להעניק לילדים שלנו. אז קודם כל כדאי ורצוי לבנות איזושהי תוכנית שבועית, חודשית. איך עושים ומה עושים, אז אפשר לשתף בהחלט את הילדים ולתת להם להיות חלק משמעותי בדבר הזה, אפילו להגדיר סכום של לתת כדמי כיס, והם עצמם ימצאו את הפתרונות. חשוב לומר, סוף הוצאה במחשבה תחילה, לפני שאדם רץ כרגע להוציא כסף כזה או אחר, לא בהכרח שמדד העושר יהיה לפי מדד ההוצאה הכספית, לפעמים דווקא בילוי חינמי, ויש לא מעט בילויים כאלה ברחבי הארץ במקומות השונים, הם בהחלט חשובים, אבל חשוב שאנחנו גם מגיעים למקומות הללו, חשוב לבוא מאוד מצויד, עם שתייה, עם אוכל, כי גם לפעמים ההוצאה הזאת יכולה להיות הוצאה יקרה ומשמעותית. אני חושב שגם היום בני נוער, בגילאים שהם יכולים לעבוד, זה זמן טוב לעודד אותם, הורים שמתקשים, אני באופן אישי יכול להגיד להם, אני הייתי הולך היום למעסיקים ואפילו משתתף בשכרם, כי זה השיעור הטוב ביותר שאפשר לתת ולהעניק לילדים. השיעור הזה הוא שיעור לחיים. אני חושב שהילדים לא ערים לעוד למצבים שקורים היום בארץ, עליית הריבית, כל הדברים כמובן. האלה, ויוקר המחיה, וזה זמן טוב גם לעשות התאמות לטיולים שלא בהכרח משמעותם מוצאה כספית, וגם כאשר בוחרים לצאת לאותם מקומות בילוי, אז באמת לקחת את כל הדברים האלה בחשבון. עוד דבר שחשוב, יש אפליקציה שנקראת Find Discount, שבאמצעותה אנחנו יכולים לראות איזה כרטיס כזה או אחר נותן הטבה לאטרקציה כזו או אחרת. הדבר הזה ודאי וודאי יכול לסייע מאוד. גם אנחנו יכולים להיכנס באמת לפני שאנחנו בכלל מבקרים בכל מקום, לראות אולי איזושהי הטבה כזו או אחרת, וגם להתארגן כקבוצות. אני ראיתי לאחרונה, גם הבת שלי וחברות רצו ללכת לאיזשהו משהו, הם התקשרו למקום עצמו, אמרו אנחנו באים כקבוצה, הדבר הזה הוזיל, מדהים. הוזיל עלות בעצמן מאוד... בעצמן הם עשו בעצמם, את זה? בעצמם, כן, כנראה ש... כך אומרת, מחנכים לכלכלה ככה נכונה, מובילים. כן, אבל היא הבת של אבא שלה, אתה יודע. לא, זה לא משנה, אבל אני חושב שכולם יכולים ללכת לכיוון הזה, זה בהחלט כיוון טוב. אותו דבר גם כאשר אנחנו עכשיו רוצים לרכוש דבר מסוים, אז באמת לנסות לראות איך אנחנו מתארגנים יחד. אני שומע הרבה על קייטנות היום שעושים קייטנות של משפחות, הרי לפעמים זה גם כרוך כן. באובדן ימי עבודה שאנשים עושים. אז יש הרבה משפחות שמתארגנות, וכל אחד לוקח... לחבור יחד, בדיוק. לחבור יחד, החבירה הזאת כן. יחד היא חשובה, היא כן. טובה גם, גם לילדים עצמם, גם למשפחות עצמם, וככה עוברים את החופש בצורה טובה, אבל יש לי חדשות מאוד מרעישות בשבילך שני. במשפט, במשפט אחד, גם שנה הבאה החופש הולך להיות ולהגיע, אז חשוב להתארגן עליו טוב כבר מהיום. מבעוד ולא, מועד. מבעוד מועד, ולא לחכות, כי הוא תמיד יגיע. ושיהיה חופש נעים ובטוח, הכי חשוב. אמן. תודה, שי. בבקשה.